אנחנו כאן בזיכרון יעקב, אנחנו בזיכרון יעקב, תשאירו לייק, תשאירו סאב, יאללה ביי, תראו כאן את הטבע. טוב, יש כאן עצים, שיחים, הנה עוד כמה שיחים, ויש כאן פרחים יפים, כאילו יש כאן הרבה טבע, הנה יש כאן לא מבקרים, אנא תשמרו על הטבע, תציידו לחוקים, אתם מקבלים מבט, אתם מקבלים כזה ספרון בהתחלה, אז תודה, אני משקיע על הסרטונים האלה רק בשבילכם, אז תשאירו לייק, תשאירו סאב, ואני מזכיר לכם להירשם לערוץ, ויאללה ביי.